שלום לכולם וברוכים הבאים למיקס ריאקשנס. אני אבי זייקנר. אני עידו נעמן. אני גזר. והיום אנחנו נגיב לשיר Too Epic to be True של ונילה נינג'ה, שייצג את אסטוניה באירוויזיון הקרוב בווינה. יאללה, עכשיו מתחילים. עכשיו מתחילה. אוקיי, מעניין שזו אותה להקה שהסגה את אסטוניה ב-2005. השאלה אם נחלה הצלחה שם? בהחלט נחלה הצלחה, אבל זה לא נראה לי הכיוון של מה שהיה ב-2005. זה נראה בינתיים מאוד שוודי, מאוד פנדרדי. למרות שהשוודיה הולכת המון על שירי פופ, ופה זה יותר רוקי כזה. אוקיי, יש זוויות צילום מעניינות. כן, יש בימוי. אבל זה לא באמת מתקדם מבחינת לחן. אני מרגיש שהשיר פשוט התחיל, והוא נשאר בפנטט, לא כזה אתי. זה לא מפוצץ את המוח. לא הייתה איזה התפוצצות, הם נשארו על אותו סולם כמעט. הייתי יכולה לראות את זה בכמעט כל קדם, של כמעט כל מדינה. אני לא רואה שום דבר שמייחד את זה. וייב של Remember Monday, קצת. כן? לא. אני לא חושב. הרמוניה, ביניהם. משהו בזיופים. מסכים משהו קצת. באפס נקודות מהקהל אולי. הן מנסות באמת להלהיב ולהרים קצת את הקהל, אבל זה לא באמת עובד. הלחן מאוד מאוד משעמם, נכון. לא מצליח להרים פה שום דבר. אני חייב להגיד שבתור מי שצפה באירוויזיון 2005, אכזבה ענקית. ממש אכזבה ענקית. גם השיר נשמע כמו כזה קלאסיקה של פעם, אבל לא בקטע טוב. הוא קצת מיושן. כן. אפי קיס, כן. למה? למה? למה זה טוב? השאלה אם זה יהיה בווינה. שלא יהיה בווינה. אוקיי, יש לנו פירוטכניקה. כן. מצחיק שגם פה, כמו באירוויזיון הקודם, יש מין עלייה כזאת שהן עולות על גבי איזושהי פלטפורמה, כאילו יש איזשהו טרנד כזה של בואו נרים את עצמנו מעל הבמה, זה יהיה הרבה יותר אולי זה חזק גם ירים וטוב. את הנקודות זה לא ירים. קודם כל זה לא מרגיש כמו 3 דקות, זה מרגיש כאילו עברו 10 דקות. אוקיי, ונגמר. כן. לא הרגשתי שום התקדמות מהשנייה שזה התחילה בשנייה שנגמר, זה היה פשוט אותו דבר. טוב, ונילה נינג'ה, זכרתי אתכם כל כך לטובה מ-2005 עם שיר, גם אז זה היה רוק, אבל זה היה הרבה יותר לחן טוב, היו שם כלי מיתר, היה שם איזשהו עניין, היה עיבוד מפוצץ, הם היו צעירות, היום הם לא צעירות, וזה נשמע הרבה יותר כאילו הם איבדו את זה בדרך, למרות שאני יודע שהם עדיין אחת הלהקות הכי מפורסמות שיצאו מאסטוניה, ואני מניח שרק בגלל זה הם נבחרו, זה סופר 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 מאכזב. ממש, כאילו, אני ציפיתי להרבה הרבה יותר מוונילה נינג'ה. אני באתי עם 0 ציפיות לאסטוניה, גם לא הייתי חובב גדול של השיר האסטוני הקודם, אבל זה פשוט הוריד את הרמה שמראש הייתה נמוכה. השיר משעמם, נשאר אותו דבר, מלכתחילה הסולנית מתחילה כאילו ב100, אז אמרתי בסדר, היא מתחילה ב100, היא תעלה ל200, לא, היא נשארת ב100 הזה, אולי 110, אין כלהקה לא מתקדמות הייתי אומר שהיא מתחילה ב10 ולא ב100, ונשארת על ה10. זהו, זה תלוי איפה אנחנו מתחילים להגדיר את הציר, אבל זה פשוט נשאר משעמם, גרוע, לא אהבתי. אני מסכימה, מצטערת להגיד. אתמול ישבתי ושמעתי את כל הקדם האסטוני, ואני חושבת שאולי לא היה להם שם איזה מאסטרפיס, אבל היה להם כמה וכמה שירים שהיו יכולים להיות הרבה יותר טובים מזה. לא יודעת אם הם בחרו את זה בגלל שהם להקה מוכרת, או בתור איזה קטע או משהו, אבל בעיניי זה לא עובד הקטע. ולקהל האירוויזיון ממש לא יהיה אכפת שזה להקה מפורסמת באסטוניה, ושהם ייצגו ב-2005, נכון. זה לא יהיה להם אכפת. נכון. והשיר פשוט לא מחזיק, הבימוי משעמם, אין איזה משהו שתופס, לפי דעתי זה לא, אסטוניה לא תראה גמר השנה. וואלה. כן. מעניין. מה אתה חושב? מבחינת מיקום אני חושב שזה, יש סיכוי אפילו לדעתי, למקום אחרון כללי, כאילו מקום אחרון בחצי גמר, כזה, אתה רואה את זה בגמר? לא יודע. זה תלוי ביתר השירים, ואנחנו רואים שדווקא הרמה היא די גבוהה יחסית השנה, ואל תסכלו אותי על זה שאני אומר שהרמה היא די גבוהה. לא, אני לא חושב שאסטוניה תעלה השנה לגמר, לצערי, אני חושב שבשנים האחרונות דווקא היו להם כמה יציאות טובות, אבל היציאה הזאת היא מהפחות טובות שלהם בשנים האחרונות, וסורי אסטוניה, בוחרים שיר אם טוב או לא טוב. זה לא היה טוב. מקום אחרון, זה המקום הריאלי שלי כרגע לאסטוניה, סורי. אז תודה רבה שצפיתם, לעוד עדכונים ולעוד ריאקשנים שלנו, תירשמו כאן לערוץ ביוטיוב, ובאמת אנחנו בכל מקום, רק תעקבו. ביי בינתיים. ביי ביי.